היום זה יום קצת אחר, אז אנחנו, במקום להקריא הלכה היום, אני הולכת לקרוא מכתב מהרבה. זה בכלל היום התוועדות, ולא שיעור, ואנחנו נדבר על דברים שכבר דיברנו עליהם, כדי לחזק אותם ולהטמיע אותם ולחיות אותם. הרבה פעמים שיעור שומעים המון אינפורמציה, ואחרי זה חוזרים כאילו לחיים, ונהננו שעה או לא נהננו, אבל השעה הזאת עברה וחוזרים לחיים הרגילים. מטרת ההתוועדות זה, יש להתוועדות כמה דברים. אחד, לחזק אחת את השנייה, לברך אחת את השנייה, להביא ברכה לעולם, וגם להטמיע דברים שיכנסו בתוך החיים. אז אני הולכת לקרוא מכתב שכתב הרבה בתשי"ד א', שנת הנשיאות הראשונה. הוא כתב אותו בכ"ה בניסן, ואני אגיד לכם את האמת, אני אמרתי לעצמי שהיום אני רוצה להתחיל ולקרוא מכתב, והתחלתי לחפש מכתבים ומצאתי כמה מכתבים בכל מיני מקומות, שמתי לי כל השולחן שלי מלא עכשיו בספרים, אתם לא רואות את זה, אבל כל שולחן מלא ספרים, ושמתי כמה מכתבים, ואז כמה דקות לפני השיעור שולחת לי אחת המשתתפות בשיעור מכתב, היא אומרת לי, זה מכתב מדהים, כדאי לך להקריא אותו, היא אפילו לא ידעה שאני מתכוונת לקרוא מכתב, אבל היא שלחה לי את המכתב הזה, אז היא שלחה לי אותו בוואטסאפ, אבל יש לי את הקרחים בבית, אז חיפשתי בוואטסאפ שהיא שלחה לי איזה קרח זה, ואמרתי, וואו, זה באמת מכתב, וזה בדיוק מכתב שממשיך את השיעור של דבורה, זה ממש רגחה פרטית. אז זהו, אז יישר כוח למי ששלחה את המכתב, והנה אני מקרירה אותו, אם היא פה בשיעור, אז אני, את צדקת, אני מקריאה את המכתב שלך. וככה, הנה בכלל, מנו רבותינו זיכרונם לברכה, בין כל הבעל כורכך, יש הרבה בעל כורכך, יש הרבה דברים שאנחנו עושים בעל כורכך, נגיד לאכול, אף אחד לא שואל אותך בא לך לאכול, לא בא לך לאכול, אף אחד לא שואל אותך אם בא לך לישון או לא בא לך לישון, בעל כורכך. אז מנו רזל בין כל הבעל כורכך, גם את הבעל כורכך אתה חי. זאת אומרת, אשר החיים אינם שורה של תענוגים, ועל כל פנים עניינים של מנוחה, או על כל פנים יסורים קלים ביותר, אלא שמזמן לזמן הנה צריך לחזור לעצמו בחוזק ובהתמדה, אשר בעל כוחך אתה חי, וכל מן דעביד רחמנה לטב עביד, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא לטובה הוא עושה. ועיין גם כן, קונטרס נונטט, מעקבות קדושת מורי וחמי אדמור, מיוד בית תמוז, אבל, כאילו הרבה אומר, אם אתה רוצה, אם רוצים ללמוד את הנושא הזה, שעל כוח אחד צריך לעיין בקונטרס הזה, אבל, רואים אנו במוחש, אשר במידה ידועה ורבה, תלוי הרושם ממאורעות חיי האדם באדם עצמו, באיזה חריפות הוא מקבלם, ועונה עליהם. ומי לנו גדול כרמב״ם, אשר חייו החיצוניים היו מלאים צרות והרפתקאות יסורים ואסונות רחמנה לצען, לצלן, יוצאים מגדר הרגיל. מי שעקב על הביוגרפיה של הרמב״ם יודע שכמו דוד המלך גם, שהחיים שלו היו באמת סדרה של מאורעות טרגיים. כן? הרמב״ם אנחנו מדברים. אשר חייו החיצוניים היו מלאים צרות והרפתקאות יסורים ואסונות רחמנה ליצן, יוצאים מנגדר הרגיל. ובכל זאת, השקפתו על החיים, כפי שמבואר בספרו, הייתה טובה ביותר, אופטימיסט בלעז. ולאידך גיסה, ראינו כמה וכמה אנשים שבחייהם החיצוניים לכאורה מוצלחים הם, ובכל זאת, רק לעתים רחוקות ביותר נראה בהם איזה סביעות רצון. זאת אומרת, הרב אומר, תראו, ניקח מישהו שהחיים שלו היו יסורים, ובכל זאת היה אופטימיסט גדול, ולעומת זאת יש אנשים שהחיים שלהם טוטים, הכל טוב אצלהם, והם אף פעם לא מרוצים מהחיים. זאת אומרת, שמידת המרוצות של האדם היא לא תלויה בדברים חיצוניים, זה איזושהי החלטה חזקה פנימית, או הבנה פנימית של מה קורה פה, איזו הבנה של מהי מהות החיים. כחילוק הזה נמצא בעמידות טבעיות שבבני אדם. עוזרת לכל אחד ואחד בזה תורת החסידות.
אשר עוד מהבעל שם טוב הכריזו את העניין, עבדו את השם בשמחה, אשר אפילו בשעת התשובה על עבירות שאין ספק שחטא ועבר עליהן. הנה, בכל זאת, אין צריך להיות בזה סתירה לחטבה תקיעה בליבה מסתרדה, כמבואר ברוחה בתניה. זאת אומרת, בספר התניה, אז בעל התניה אומר, יש מצב שלמרות שבזמן מסוים עוברים משהו קשה, ובעל התניה כמובן מציין את המשהו הקשה בתור תשובה. זאת אומרת, הדבר הכי קשה שיכול לקרות לבן אדם זה שהוא מבין שהוא עשה עבירה. אם בן אדם מבין את העומק, את הפנימיות של עבירה, הוא מבין שאין דבר יותר קשה מעבירה. אנשים מסרו נפש בשביל לא לעבור עבירה, כי הם הבינו את זה. אז בן אדם עשה עבירה שזה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לו, ועם זאת, הוא יודע לשלב הפכים, ולהיות בצד אחד של ליבו שמחה, ובצד ליבו השני מרירות על העבירה. אז הרב מביא את זה כדוגמה לזה שתורת החסידות בעצם נותנת כלים לחוות את החיים, למרות כל מה שקורה, בצורה שהיא שומרת על שמחה וחדווה תמיד. כי גם במקרים לא טובים, יש אפשרות לשמור על שמחה. יש סיפור כזה על, אני לא זוכרת עכשיו מי זה היה בדיוק, אחד הצדיקים שהיה אני מרוד, אני לא זוכרת מי זה היה, ומישהו בא אליו הביתה להתארח אצלו, והוא רואה שלמרות שאותו צדיק הוא גר בעוני מדהים, כאילו אין לו כלום, אין לו מיטה, אין לו כמעט אוכל, אין לו כלום, והוא כל הזמן שמח. ואז אותו אדם שאל את הצדיק הזה, הוא אומר לו, תגיד, אתה כל כך עני, איך אתה כל הזמן שמח? אז הצדיק אמר לו, תקשיב, זה שאני עני, זה הקדוש ברוך הוא החליט. אבל אם אני אהיה גם עצוב, זה גזר דין שאני נותן לעצמי. זה כבר, אני מעניש את עצמי, אז מלא אני, אבל לפחות אני אהיה שמח. אז זה דוגמה. אני חושבת שזה היה... אני שמעתי גזרה אחרת. אני חושבת שזה רבי זושה. כן, כנראה שזה היה רבי זושה, פשוט לא הייתי בטוחה, אבל בגלל זה לא אמרתי. אני שמעתי גרצה אחרת, שהוא אמר, מעולם לא הייתי אני. כלומר, הוא בכלל לא רואה את העניות. לא, אבל זה סיפור אחר, זה סיפור אחר. זה מסיפור אחר, זה מה שנקרא, מסיפור אחר. אבל הדוגמה פה, אבל זה אמיתי, תחשבו על זה רגע, נגיד קורה לכם משהו רע, המשהו הרע קרה, נגיד, עוד פעם, יש ויכוחים, מה זה טוב, מה זה רע, יש על זה ויכוחים, אבל נניח כבר החלטתם שקרה לכם משהו רע, אז קרה לכם משהו רע, אבל את העצב אתם מביאות על עצמכם, אף אחד לא מכריח, אף אחד להיות עצוב, זאת אומרת, בן אדם יכול להגיד, קרה לי משהו רע, ואם זאת אני בוחר להיות שמח, יש פה בחירה, במה שקרה אין בחירה, זה נכון, אבל בתגובה למה שקרה, יש בחירה, וזה בידיים של כל אחת ואחת. זאת אומרת, כל אחת ואחת יכולה להחליט שהיא מגיבה דווקא אחרת. ואנחנו רואים את זה עכשיו בחוש. אנחנו רואים את זה בעיניים עכשיו, יש דמויות שפתאום צצות לתוך התודעה שלנו, שפתאום, רגע, את אמורה להיות שבורה, גמורה, מחוסלת, שוכבת במיטה ולא יוצאת, מה את מחייכת? מחייכת. וואו, זה נכון, נכון. ראינו אתמול בכנס, כן. את האימהות השקולות והאלמנות שרקדו ושמחו למרות הכל. נכון. אז עכשיו, רוב הצרות שלנו, ברוך השם, הם לא בסדר גודל כזה. וכל אחת יכולה להגיד לעצמה, רגע, כאילו, אוקיי, אז בסדר, אז נשבר לי בקבוק בזה, או לא יודעת מה. אפילו דברים יותר אקוטיים, זה לא משנה. העניין הוא שהשמחה היא בחירה. העניין הוא שהשמחה היא בידיים, זה משהו שכל אחד צריכה להבין, זה בידיים שלך, אין תירוצים פה. החלטת לא להגיב, לא להיות שמחה, לא להיות אופטימית, זאת החלטה שלך, אף אחד לא יכול לכפות את זה עלייך. זה בידיים שלך. גילת, אני חושבת שגם בעצם זה משיח, זה המשיח הפנימי, האישי של כל אחד, שאנחנו מתעלות ומכניסות שמחה. זה נקודת משיח בהחלט. הבחירה של יהודי היא מעל המציאות. הבחירה של יהודי לא תלויה במציאות. יש לנו את הכוחות להגיב כפי שאנחנו בוחרות. אבל מה נותן לנו את הכוח? הציווי שבתורה.
יש ציווי בתורה. התורה מגדירה לנו שצריך לעבוד את השם בשמחה. זאת אומרת, זה לא איזה גחמה של אישה פרטית שבא לה להיות שמחה. זה ציווי תורני, שצריך להיות בשמחה, צריך להיות באמונה, צריך לברך על הרע כשם שמברכים על הטובה. צריך, יש ציוויים, וזה מה שנותן את הכוח. זה לא איזה כוח פנימי שלי. יש לי את הכוח, אבל אני צריכה לבחור להשתמש בו. זאת אומרת, בן אדם יש לו, נגיד, כוח לרוץ, אבל הוא לא חייב לרוץ. צריך לבחור להשתמש בכוח הזה. לבן אדם יש כוח לחשוב, הוא לא חייב לחשוב, הוא יכול לא להשתמש בזה. אז התורה נותנת לנו את הכוח, מה זה התורה? התורה זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא טבע בנו את כוח מסוים. אבל הוא אומר, אוקיי, נתתי לך את הכוח, וגם נתתי לך את הידע, כתבתי לך את זה, אבל את חייבת להשתמש בזה לבד. בוא נמשיך. אבל רואים אנו במוחש אשר במידה ידועה ורבה הדבר, הקראנו את זה. על עבירות שאין ספק, גם את זה קרה. ובפרט בעניינים שאינם תלויים בבחירתו. הרי בוודאי נותנת תורת החסידות היכולת למצוא בהם גם בשכל אנושי. גם איזה צד של שמחה, ועל כל פנים של תיקון עניינים שבעבר. ובמלא היה זה צריך למעט במידה גדולה את ההתרגשות והמרירות והעצבות, ואין צריך לומר העצבות, הבאים על ידי המאורעות. ועיין בתניה פרק כף וב, וכבר הובטחנו בספרי רבותינו זיכרונם לברכה ובאגרות הקודש, ואז גם השם הטוב, ואז גם השם ייתן הטוב ויאר פניו אליו בבחינת אהבה מגולה, אשר הייתה תחילה מלובשת ומסתרת בתוכחה מגולה, והתמתקו הגבורות בשורשן, והתבטלו הדינים נצח, סלע ועד. אז מה הוא אומר פה? הרב אומר, תשימו לב, זה לא רק איזושהי בחירה שאת כאילו קלטת איזה קונץ של אוקיי, קורה משהו רע ואני אשמח בכל זאת. זה בחיצוניות, זה משהו מאוד חיצוני. בפנימיות, ואת זה אנחנו רוצות להסביר היום, שהקדוש ברוך הוא רוצה להביא אור גדול לעולם. איך הוא מביא את האור הגדול הזה? האור הגדול הזה נתפס וחייב להיתפס בעיני אדם כחושך. למה? כי האורות מגיעים ממקום מאוד גבוה שאין לנו השגה בו. ולכן כשמגיע אור גדול אנחנו רואים את זה כחושך. כמו להסתכל על השמש. כשמישהו מסתכל על השמש הוא רואה שחור. אז איך, למה אתה רואה שחור? זה אור. כי העין לא מסוגלת להכיל את זה. עכשיו, הדוגמה שאני יכולה לתת לכם את זה, זה שאם יבוא עכשיו איינשטיין, ויספר לילדים בגיל 3 על תורת היחסות, בלי לצמצם את זה, בלי, כאילו, יספר להם את זה כמו שהוא יודע את זה. לא, בלי לעשות להם צמצום שכל למדרגה שלהם. הוא יספר את זה כמו שהוא מבין את זה. הילדים יגידו, מה זה השטויות האלה? כי המוח שלהם לא יכול לקלוט את זה. מכיוון שהמוח לא יכול לקלוט על זה, זה שטויות מבחינתם. בדיוק ככה, שהקדוש ברוך הוא רוצה להביא אור גדול לתוך חיים של מישהו, הדרך היחיד, בלי צמצום, זאת אומרת, או צמצום פחות, הוא רוצה להביא אור יותר גדול ממה שהבן אדם יכול להכיל, כי הדרך התפתחות של האדם היא לקבל אורות יותר גבוהים ממנו. אם הוא כל הזמן, אם האדם כל הזמן יקבל אור מדוד, אז מצד אחד לא יהיו טרגדיות בחיים שלו, מצד שני הוא לא יתקדם לשום מקום, כי האור שמפעיל אותו זה אותו אור כל הזמן. זאת אומרת, בשביל שהאדם יתפתח חייב לבוא אור שלא בערך לאדם. וברגע שאור כזה מגיע, בהתחלה זה בא בדמות של חושך. מה האדם צריך לעשות בשביל להפך את החושך, לא לחיות בחושך? הוא צריך להרים את עצמו למדרגה הזאת. איך אדם מרים את עצמו למדרגה הזאת?
על ידי ידיעה שהחושך הוא אור. זאת אומרת, להסתכל על החושך ולהגיד, יש בזה משהו טוב. על ידי זה הוא בעצם מסכים, הוא פותח את עצמו לקבל את הטוב שבסיטואציה. אם הבן אדם דוחה את הסיטואציה, אומר, איך, זה מגיל, זה נורא, זה קטסטרופה, זה, אז הוא דוחה את האור, הוא לא מקבל אותו, הוא דוחה אותו, אני לא רוצה את זה, אני לא רוצה את זה, צא מהחיים שלי, צא, צא, צא. זה בדרך כלל מה שקורה באמת. אז אנחנו, למה אנחנו לומדות? בשביל שלא נעשה את זה. חבל שלא כולם לומדות. תשמעי, אתם יכולות, קודם כל, כל השיעורים במדרשייה הדיגיטלית, הם פתוחים לצפייה לכולם. דבר שני, מי שהיא רוצה לשלוח את השיעורים, אתם יכולות להעתיק את הקישור ולשלוח את זה לכל מי שאתם רוצים, אבל זה בהחלט אינפורמציה שאנחנו צריכים אותה בשביל לחיות. זה לא סתם אינפורמציה, זה לא, אנחנו לא סתם לומדים דברים, אנחנו לומדים, הרבה מקודם דבורה אמרה שההוראה של הרבה זה להפיץ חסידות. למה הוא רוצה להפיץ חסידות? הוא לא משועמם. ויש המון דברים שיהודים צריכים לעשות, כמו ללמוד תורה, כמו זה, אבל הרבה מבין שלצורך הצלת נפשות ממש בימות המשיח, כי מה זה ימות המשיח? ימות המשיח זה עכשיו, ומגיעים אורות מאוד גדולים, האורות האלה מגיעים בצורה של חושך. עכשיו יש אנשים שאומרים לחושך הזה, לך ממני, תלך ממני, אני לא רוצה אותך, זה לא הדרך לקבל את האור, הדרך לקבל את האור זה להגיד, אוקיי, יש פה משהו מאוד טוב, אני לא קולטת את זה, אף אחד לא צריך לעשות את עצמו כאילו שהוא מבין, אבל כן צריך להגיד, אוקיי, אני לא מבינה מה טוב בזה, אבל אני מבינה שיש בזה טוב, ואז שימו לב למה כותב הרבה, מביא את זה מהתניה, ובעקבות הקודש, ואז גם השם ייתן הטוב, ויאר פניו אליו, בבחינת אהבה מגולה, אשר הייתה תחילה מלובשת ומסותרת בתוכחה מגולה, והתמתקו הגבורות בשורשן, והתבטלו הדינים נצח סלע ועץ. זאת אומרת, ברגע שאנחנו מסתכלים על מה שנראה לנו דין, אותו צמצום, ואנחנו מסתכלים עליו ואנחנו אומרים, אוקיי, הצמצום הוא מעטפה שבתוכה יש הרבה אור. אני רוצה את המעטפה הזאת, תביאו לי אותה, למה? כי אני יודעת שיש בתוך אור. זה לא המעטפה. ואז אני מקבלת את האור, ואז אני מתפתחת, ואז אני מביאה גאולה. זה נשמע כמו להזמין סבל. זה לא להזמין סבל, זה שסבל בא, את לא רואה אותו כסבל, את רואה אותו כמעטפה שמחזיקה בתוכה אור וחסד. זה מהפך של 180 מעלות בתפיסה. בסדר, צריך לעשות אותו. חבל שההורים שלנו לא ידעו את זה. ההורים שלנו לא היו צריכים לדעת את זה, ולכן הם לא ידעו את זה. אנחנו, חושבת? דרך אגב, אני חייבת להגיד, אני בת של ניצול שואה, אני לא יודעת, הרוב יודעות את זה כבר, אני בת של ניצול שואה, שהיה בן אדם הכי אופטימי שבעולם, והכי שמח שבעולם, ואף פעם לא ראה רע בשום דבר, ולא סבל, והוא היה ניצול שואה, והחיים שלו היו... הייתה לו זכות לממש את החלומות שלו. זה לא משנה, הוא ממש את החלומות שלו אחרי השואה, לא לפני השואה. והסיבה שהוא רדף אחרי החלומות שלו, זה בגלל שהוא היה אופטימי. זה, יש הרבה אנשים שהיו עליהם חלומות ופשוט עזבו אותם. נכון. אז בואו נמשיך פה. העניין הזה, אנחנו נחזור היום על הרעיון הזה כמה וכמה פעמים מכל מיני מצבים, בגלל שמאוד קשה לקלוט אותו. שבן אדם מקבל משהו חדש, שהוא גבוה, זה תמיד בהתחלה נראה בתור צמצום. בתור משהו לא טוב. ולמה? אנחנו נחזור עוד מעט לשיחה, כי הקדוש ברוך הוא יצר את העולם בצורה כזאת, שהוא נותן משהו, אבל הוא רוצה גם עבודה מצד האדם. זאת אומרת, אנחנו לא אמורים להיות ילדים מפונקים, שיושבים ואומרים, אני רוצה פרארי בחצר, ומגיע פרארי. אנחנו כן יושבים ומבקשים דברים, והקדוש ברוך הוא כן רוצה לתת לנו אותם. אז הקדוש ברוך הוא, אבל הוא לא, זה כמו הורה שאומר לילד שלך, אתה רוצה פרארי? אין בעיה, לך תעבוד בשביל זה, תן חצי, אני אתן חצי. או תן שליש ואני אתן שתי שליש. הקדוש ברוך הוא רוצה את השיתוף שלנו, מכיוון שאם אין שיתוף, אין קשר. אז עכשיו צריך להבין,
דיברנו על זה גם כן, שהאדם אוהב, אתמול הבת שלי הזכירה לי את זה, אמרה לי את זה, למה תינוקות של אנשים, שבני אדם, נולדים חסרי אונים? הרי יש מלא חיות בטבע, שיולדות, והצאצא, הוולד. הוולד, הצאצא, כן. מיד מתפקד. הוא לא שנתיים צריך שיחתלו אותו ויאכילו אותו, והוא לא, הוא לא צריך. הוא צריך שעה, הוא צריך באותו רגע, כאילו, יש המון שיטות, כאילו, אין אף ולד או צאצא שצריך עכשיו שנתיים טיפול, ואחרי זה הוא צריך מעון, ואחרי זה, לא. הם נולדים, קמים והולכים. נכון. אז למה זה יצר את זה ככה? מכיוון שהדרך של ההתקשרות היא דרך נתינה. זאת אומרת שבן אדם נותן מעצמו, הוא מתקשר לדבר שלא הוא נותן. זאת אומרת, אם אני נותנת מעצמי, נגיד יש איזה בית כנסת, ואני מחליטה שאני רוצה עכשיו לבוא לנקות את הבית כנסת כל יום בשביל לעשות מצווה. ככל שאני אבוא ואתן מעצמי, אני אתקשר לאותו בית כנסת יותר. אני אתקשר אליו, ממש. יהיה לי יותר טוב שם, אני ארגיש שם יותר בבית. למה? כי נתתי מה. תחושת שייכות, שייכות. למה זה שייכות? כי שבן אדם נותן מעצמו, הוא מעביר כוחות שלו לאותו דבר שהוא נותן לו. אם זה ילד, אם זה מקום, אם זה לא משנה. אני מעבירה את הכוחות שלי לאותו דבר. זאת אומרת שבדבר ההוא יש אותי, את הכוחות שלי. וזה כושר. וזה ההתקשרות. ההתקשרות היא הנתינה. זאת אומרת, זה מנגנון שאומר, תתני, תאהבי. זאת אומרת, באופן אוטומטי אף אחד, וזה טעות שהרבה אנשים עושים, ותדעו לכם המון טעות בזה, שלא מדריכים אנשים. בן אדם לא אוהב את הילד שלו באופן אוטומטי, זה לא נכון, יש פוטנציאל. אבל זה לא אוטומטי. בן אדם צריך לתת הרבה לילד שלו, לקום באמצע הלילה ולהאכיל אותו, ולחתל אותו שנתיים, בשביל ליצור את האהבה הזאת, את ההתקשרות גם בבני זוג. האהבה נוצרת עם הנתינה. היא לא נוצרת באופן אוטומטי. אין אוטומט. יש התקשרות, יש נתינה. זה הסוד של האהבה. ולכן, שום דבר שלא עשיתי בשבילו משהו, לא נחשב בעיניי. כי לא עשיתי בשביל זה כלום. ככל שאני אעשה בשביל זה, גם הגאולה עצמה. הגאולה, הדברים שיש לי, הילדים שלי, לא, אצלי הניתוקים. כל דבר שאני אעביר כוחות שלי אליו, אני מעבירה חלקים ממני לדבר, וזה מה שמקשר אותם. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר, אני נותן לכם איזשהו פוטנציאל. מה הפוטנציאל? אני נותן לכם את האור שביקשתם. אבל אתם תצטרכו לעשות פעולה תודעתית, להגיד לעצמכם, שלא משנה איך זה נראה, זה טוב. זאת הפעולה שאני דורש מכם, זה דורש מאמץ. מה המאמץ? התגברות על החיצוניות של הדבר והסתכלות פנימה. שזה העבודה של יהודי בעולם. יש עולם שהוא העלם, והיהודי צריך לפורר את העלם הזה, ולהסתכל על הפנימיות של הדבר. אז אני מבקש ממכם, שאתם תסתכלו פנימה. מה זה אומר תסתכלו פנימה? תאמינו שאני רק טוב. ושלא משנה מה המוח שלכם אומר, כל מה שקורה זה טוב. וברגע שאתם תקבלו את זה, אני מראה לכם שזה באמת טוב. ההסתרה היא רק עד שאתם עושים את העבודה. תעשו את העבודה שזה טוב, אני אראה לכם שזה טוב. צריך להבין, ולעשות, ולהתאמן. עכשיו, יש לנו בטבע דברים שנותנים לנו להתאמן על זה, כמו כל הפירות. כל הפירות מגיעים עם קליפה. כשאת מסתכלת על אבטיח, את לא רואה אבטיח, את רואה את הקליפה של האבטיח. את רואה את החיצוניות של האבטיח. זה לא טעים, זה לא אדום, זה לא יפה. זה קליפה. אבל את צריכה לדעת להתגבר על המכשול של הקליפה ולהבין שאת לא קונה קליפה, את קונה אבטיח. יש כאלה היום שכבר יודעים להסיק מהקליפה לגבי האבטיח. וזה מה שמבקשים מאיתנו. הקדוש ברוך הוא מביא לנו קליפות.
ואנחנו צריכים להסיק מהקליפה לגבי האבטיח. להפוך את זה בראש, לעשות את התרגום. יש פה חושך? מה זה אומר? שבתוכו יש אור. צריכה להתגבר על החושך, לא לראות את החיצוניות, לראות את האור, לשמוח ממנו, להבין שזה טוב. איך אני יודעת שזה טוב? כי זה מהקדוש ברוך הוא. זה בוודאי טוב. אין רע יורד מלמעלה. נמשיך. בפרט בעניינים שאינם תלויים בבחירתו, הרי בוודאי נותנת לו תורת החסידות היכולת למצוא בהם, גם בשכל האנושי, איזה צד של שמחה, ועל כל פנים של תיקון עניינים שבעבר ובמלא היה זה צריך למעט במידה גדולה את ההתרגשות והמרירות, ואין צריך לומר העצבות. אבל אם על ידי המאורעות והעיין תניה פרק כ"ו, וכבר הובטחנו בספרי רז"ל ובגבות הקודש סעיף כ"ב, ואז גם השם ייתן הטוב ויאר פניו אליו בבחינת אהבה מגולה, אשר הייתה תחילה מלובשת ומסותרת, בתוכחה מגולה, והתמתקו הגבורות בשורשן והתבטלו הדינים, נצח סלע ועד. למרות זה שמענו מעקבות קדושת מורי וחמי אדמור באחת משיחותיו במה שכתוב שם בתחילת העניין, הוא כמו אב רחמן, חכם וצדיק המכה את בנו. הוא באר שלא אמר כאן וחסיד, כמו שאמר אחר כך, לפני אביו הרחמן והצדיק וחסיד, כי כיוון אשר זהו אב המכה בנו, אף שזהו מאהבה מסותרת, אבל התואר חסיד לא שייך בכאן כביכול. הרי בפה רוצה להגיד שלא נחשוב שיש לנו איזה זכות להקות, כי זה לא מידת חסידות. מובן אשר כל האמור לעיל אינו חס ושלום דרך אמירת מוסר, ועוד יותר, das ist schwer zu sagen, ימין, זה קשה להגיד את זה. זה אני לא כך מבינה, וסינדיק דוש וס, ינר איז דוך גגנגן. לא, אני לא מבינה את זה. זה ביידיש, אבל אני לא מבינה את זה. ולא באתי בזה, אלא להורות לו באיזה מענייני תורתנו, אשר יוכלו להקל עליו את עול המסע, ולהרגיע את רוחו. על כל פנים במקצת, עד אשר יקוים בנו ההבטחה האמורה באגרות הקודש הנ"ל, אשר השם הטוב ייתן הטוב ויאר פניו אליו בכל המצטרך לו. בטח יודיעני שיהיו אצלו איזה שינויים בכל ענייני הנ"ל, ובפרט שיהיו לו בשורה טובה באחד או באחדים העניינים הנ"ל, בברכת הסתדרות הנכונה בקרוב. אמן ואמן. אמן. אז עכשיו, בגלל שאנחנו בהתוועדות, אני רוצה להראות לכם סרטון שמדבר בנושא. היום יש לנו שני סרטונים. אבל קודם נראה סרטון קצר של הרבה. איזך מיטב העצי ולהיקי, איזך פשטנדי, הידע ריני, וסטוסך אין דמייביש נסוור, וסרגע דרינו נסקר בלבוז, איזך הזיכר איזך הזינדרות מוס זיין, בהלפון תאי, מוסמר ניט ויטולוי, און דמנשן, הדר זו וחינדרות מסבני זה, אל אפילו ונדרתי וסבהלת מזה זכר זר, אז זה ותמה איזה פינה, ולזה ידעס נר ניטול עם בי, אז הולזוך מכדורוש, ואת הזכר גפינה, פיזי נעני פונפוני, אז במתוון דיכתי, הדרתי וסדו איך יתנדה מיניה, אז, רגע, אני אכין את הסרטון השני. אוי, מה עשיתי? את יודעת מה, אילת? כן. בקשר לאבטיח? כן. חשבתי, נכון, דופקים על האבטיח, ואם יש לו קצת צליל חלול, אומרים שהוא טוב, שהוא לא מלא. אז לא, אז חשבתי, חשבתי, אם אתה חלול, שמה שישארת מקום לטוב, אם אתה מלא, אז אתה מלא, אז הוא לא טוב. זה נכון, אבל אני רוצה להתייחס למה שהרבי אמר עכשיו, בקטע הקטן שראינו את זה, שזה עכשיו לזמן הזה, לדעתי, זה תרופה מצילת חיים. כל אחת צריכה, וזה ממש עבודה, וממש כולנו צריכות לעשות את זה, להתחיל להתאמן בלחפש את הטוב. זאת אומרת, לפעמים מגיע משהו, ואנחנו בכלל לא מנסות לחפש את הטוב, כי נורא ברור לנו שזה רע.
זה ממש כאילו אוטומטית זה רע. ואף אחד, נגיד סתם אני אתן דוגמה, מישהו מקבל קנס. האם עוצרים, מדובר פה בממון, נגיד, לא מדובר פה ברפואה או בממון. האם אנחנו עוצרים רגע לחפש בכלל, אפילו לפני שאנחנו יודעים מה נמצא, התנועת נפש הזאת של לחפש את הטוב. ויש לרבה דוגמה שהוא נותן, על מישהו שהולך בים עם טבעת מאוד מאוד יקרה, והוא בחול של הים, והטבעת נופלת לו מהיד ונופלת לחול. אז הוא, גם ברפואה, אני פשוט מתחילה במשהו קל, שקל להקל. אז הטבעת נופלת לו לחול. עכשיו, איך הבן אדם הזה מחפש את הטבעת? ברור לו שהטבעת שמה, כי לפני רגע הוא ראה אותה נופלת לחול. זאת אומרת, תחשבו על זה רגע, תדמיינו את הסיטואציה. אתם הולכות בים, יש לכם טבעת יהלום על היד. מי הולכת עם טבעת יהלום לים? לא משנה. היא נופלת לכם לתוך החול, ועכשיו אתם צריכות לחפש את זה בחול. תדמיינו את זה. אתם מחפשות את הטבעת בחול בידיעה ברורה שזה שם. את החיפוש עצמו יש לו מהות מסוימת של ידיעה ברורה שהטבעת שם. לעומת זאת, תיקחו מצב שאתם מגיעות הביתה, ופתאום אתם קולטות שהטבעת לא עליכם. לא ראיתם אותה נופלת לחול, יכול להיות ששכחתם אותה בבתי ההלבשה, יכול להיות ששכחתם אותה בבית קפה, יכול להיות ששכחתם אותה באוטו, יכול להיות שהיא נפלה במשרד, אתם לא יודעות, אתם רק יודעות שהטבעת לא נמצאת. ועכשיו אתם הולכות לחפש אותה שם בחול. החיפוש עצמו הוא שונה לגמרי. כי זה לא חיפוש עם ידיעה ברורה שהטבעת שם. זה משהו אחר לגמרי. אז הרבה אומר שהעניין של יראת שמיים, שאחד ההסתרפויות שלו זה אמונה וביטחון בהשם, בהכרה בטובו של הקדוש ברוך הוא. צריכה להיות באופן של ידיעה ברורה שזה שם. זאת אומרת, שום דבר לא קורה בלי שהקדוש ברוך הוא מפעיל אותו. מכיוון שהקדוש ברוך הוא הטוב, וטבע הטוב להיטיב. אז כל דבר שקורה מופעל על ידי טוב. ולכן הפעולה הראשונה שכל אחד ואחד צריך לעשות, זה לחפש את הטוב. וזה צריך להיות באופן שאתם יודעות שהטוב שם, כמו הטבעת שראיתם אותה נופלת לחול. זאת אומרת, החיפוש הוא קדחתני. בידיעה זה אין, אתם לא מבטרות, כי זה שם. זה שם. פה קל להאמין, כי את ראית שהיא נפלה. אבל כשאת מגלה שהיא נעלמה פתאום ואת לא יודעת איפה היא נפלה, אז גם אז להסתכל על זה כאילו זה הטוב? לא. תראי, הקדוש ברוך הוא לא דבר שאפשר לראות אותו, הוא הרבה יותר גדול מזה. זאת אומרת, כמה מביך זה היה אם היה אפשר לראות אותו. זה עושה אותו מאוד מצומצם, זה מגביל אותו לחומר. חומר הוא מוגבל, זאת אומרת, בעצם זה שזה חומר, אז אני חייבת להגיד שזה מוגבל, כי יש לו רוחב ואורך ועומק, שזה דברים מוגבלים. לא יכול להיות אורך לא מוגבל, או רוחב לא מוגבל. יכול להיות שזה מאוד גדול, אבל זה מוגבל. אבל הקדוש ברוך הוא לא יכול להיכנס כמהות, זאת אומרת, הוא יכול ברגעים מסוימים שהוא בוחר, להתגלות בצורות מסוימות, הוא יכול לצמצם את עצמו למוגבלות כזאת שנוכל לראות את זה. אנחנו קוראים לזה נס. מה זה נס? הקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו ברגע מסוים למוגבלות מסוימת שתאפשר לנו לראות את קיומו. כי זה ראייה. אבל הוא כמהות לא יכול להיכנס לגדר של ראייה, כי גדר של ראייה זה משהו מאוד מצומצם. אנחנו יכולים רק לראות דברים מצומצמים. אי אפשר לראות אינסוף, אי אפשר. אי אפשר לשקול כעס, אי אפשר לראות אינסוף,
כי זה לא משהו מוגבל, זה לא משהו שיש לו גבול שמאפשר לנו ראייה. ולכן אנחנו עובדים, חייבים לעבוד עם האמונה ועם השכל, כי זה הכלי שיודע לתפוס את האינסוף. המעבר לגאולה הוא מעבר של להפסיק לראות את ה... אנחנו אומרים, הטבע הוא ה-obvious, הוא המובן מאליו, ומה שלא רואים זה איזה משהו אמורפי כזה, יכול להיות שזה קיים, יכול להיות שזה לא קיים. אנחנו צריכים לעבוד הפוך. העולם הרוחני בוודאות קיים, והעולם הגשמי לא. זה המעבר מגלות לגאולה. להפסיק לתת את כל הכוח לעולם הגשמי, ולהתחיל לתת את הכוח לעולם הרוחני שמפעיל את העולם הגשמי, ובעל הבית עליו, ומחליט עליו. אבל זה דורש מאיתנו להתנתק מגלות ולעבור לגאולה. הרבה פעמים אומר, אנחנו רוצים על סף הגאולה, ויש שיחה שהוא מדבר על זה, מה זה סף? מה זה סף הגאולה? מה לגאולה יש דלת ויש לה סף, משקוף, ויש גם מזוזה בכניסה? אז הוא אומר, כן, מה זה סף? סף זה מקום שאתה עומד בו, ואתה יכול לבחור לאן הפנים שלך פונות. צד אחד זה גלות, צד אחד זה גאולה. אתה עומד כבר על הסף, הדלת פתוחה. אם אתה עומד על הסף, זה אומר שהדלת פתוחה, כי אי אפשר לעמוד על הסף שהדלת סגורה. הדלת כבר פתוחה. ועכשיו כל אחד ואחת יכולה להחליט לאיפה, במה היא מאמינה, לאן הראש שלה עומד, הולך. עם הפנים לגלות או עם הפנים לגאולה. וזה מפחיד. אבל צריך לעשות את הסיבוב הזה. צריך להגיד, אוקיי, העולם הגשמי, תודה רבה, אתה קדוש, אתה אלוקות יותר גבוהה אפילו מהעולם הרוחני, שזה הקטע המצריק. אבל מה מפעיל את הכל לעולם הרוחני? זה מה שמפעיל את הכל. ומכיוון שכך, אני לא צריכה לראות שהטבעת נפלה, אני צריכה לדעת שהקדוש ברוך הוא טוב, ושזה יהיה מקובע בתפיסה שלי, ברמה כזאת, שזה כמו שראיתי את הטבעת נופלת בחול. זה צריך להיות, עכשיו, מי יכול לקבע את זה בתפיסה שלי? רק אני. איך אני יכולה לקבע את זה בתפיסה שלי? על ידי לימוד חסידות. צריך לדעת טניה, לדעת טניה זה עבודה של חיים. זה לא עבודה של יום ולא יומיים וגם לא 5 שנים. זה ללמוד ולהבין ולראות, וזה מכניס את זה, וללמוד הרבה הרבה גאולה ומשיח. ללמוד הרבה שיחות דבר מלכות. ללמוד הרבה רמב״ם על הגאולה והמשיח. ולאט לאט מתחברים. הרי מה זה לימוד? בוא נסביר רגע מה זה לימוד. לימוד זה אומר ככה. יש מישהו שהשכל שלו נמצא פה. יש מישהו שהשכל שלו נמצא פה? שאני לומדת את הדברים שלו, אני מחברת את השכל שלי בעצם עם השכל שלו, ועל ידי זה אני מעלה את השכל שלי. כי השכל שלי מקבל ממשהו יותר גבוה ממני, זה לימוד. אני ילדה בכיתה א', אני באה ויש מורה שהיא יודעת חשבון ככה, ואני יודעת חשבון ככה, ואני לאט לאט לומדת. מה זה אומר? אני מעלה את השכל שלי לשכל שלה. ואותו דבר זה בחסידות. עכשיו, נכון שהרבה הוא משה רבנו שבדורו, והוא מקושר לקדוש ברוך הוא בעצמו שהוא אינסוף. זאת אומרת, להתחבר לשכל שלו ב-100% זה לא יקרה. אבל זה, אז מה? אז מה? מאיפה שאנחנו נמצאים פה בחושך, ילדים בגן, במקרה הטוב ילדים בגן, ואנחנו יכולים טיפ-טיפה לעלות, טיפה קצת לראות את העולם מהמקום שיותר גבוה, בזכות זה שאנחנו מתחברים לשיחות של הרבה, ולנשום קצת אוויר של אלוקות, לנשום קצת אוויר של רוחניות, לראות את העולם כפי שהוא. אז מה קורה שעושים את זה? אנחנו בעצם מכניסות לתוך השכל שלנו גם את האמונה של הרבה, וגם את הדבקות שלו, וגם את הראייה שלו. אנחנו רואות את העולם יותר, לא כמוהו, אבל יותר מהעיניים שלו מאשר מהעיניים, כי פה למטה חושך מוחלט. העיניים שלנו, מי שלא מחובר לנשיא הדור, או לתורה, או לקדוש ברוך הוא, רואה רק חושך. רק חושך. וזה לא פרפרזה, זה אמיתי. הם רואים רק חושך. לא, לא להגזים. אני מכירה. אני לא, זה לא אשמתם, ואני הלוואי ונוכל לעזור להם בקצת. הם רואים רק חושך. זה לסירוגין, זה פעם כך וכך, זאת אומרת, הם לא רואים רק אור, הם לא רואים רק חושך, הם רואים פעם חושך, פעם אור, פעם חושך. תלוי את מי מכירים.
זה בסדר, אני לא מתווכחת איתך, הלוואי, שיראו רק אור, אמן. שיראו רק אור, שהקדוש ברוך הוא יאיר את דרכם ואת שכלם ואת אמן, עיניהם. אמן, שיראו אמן. רק אור, הלוואי. יש לי שכנה שיש לה בן קדוש ממש, אבל הוא לכאורה אוטיסט, והוא מתקשר על ידי הקלדות. והוא ממש בדרגה של נביא, אני אומרת לכם, הוא ממש בדרגה של נביא, הוא צופה, הוא פשוט, זה דברים לא יאמנו, אבל רק בהקלדות. זה אז אוטיסט? הוא אוטיסט, כן. אה, כן, אני ראיתי, שמעתי, כן. אז הוא שכנה שלי, והיא חברה טובה שלי, ואני אוהבת אותה מאוד, היא שליחת על חלל של הרבה. יש סרטונים שלו, דניאל קוראים לו. לא, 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 זה לא, זה לא מישהו. אה, זה לא זה? לא, הוא לא מפורסם, הוא בשקט. אוקיי. בקיצור, אתמול, לפני שהם הלכו להקלדות, היא שאלה אותי אם יש לי איזו שאלה לשאול אותו. ואז כתבתי לה שתשאל אותו איך אפשר לעזור לכל אותם, נגיד, קפלניסטים, זה סתם מגירה, כן? אבל הכוונה שלי הייתה לאנשים שעכשיו הם כל כך בזעם ובכעס, איך אפשר לעזור להם קצת שהקדוש ברוך הוא יוצא, לעזור להם לצאת מהקליפות. והיא שאלה אותו, והוא אמר שצריך להזמין אותם לסעודות שבת. זה מה שהוא ענה. צריך להזמין אותם לסעודות שבת. אז בעזרת, אנחנו לא יודעים איך לעשות את זה, אבל זה הייתה התשובה שלו. יש לי את זה פה, את כל ההקלדה, שזה פשוט לא ייאמן. רגע, אולי אני... אין מספר שומרי שבת כמו מספר הקפלניסטים. זה לא אפשר נכון. לראות אותו? יש הקלטה, את מתכוונת ממנו, אפשר לראות לא, אותו? לא, זה הקלדות, הוא לא זה. מה זה הקלדות בכלל? זה לא הקלטה? לא, הקלדות במחשב. אני אקריא לכם. אז ישנה אוקיי. אותו, איך אפשר להציל את הקפלניסטים מהידיים של הסיטרא ארחא? זו השאלה שאני שאלתי. ואז הוא כתב, לשמש להם דוגמה לאהבת ישראל. אז היא אומרת לו, כמו מה למשל? לשמור להם מקום בשולחן שבת, ולהזמין אותם לחשיבות של תפילין ושמירת שבת. זאת הייתה... להזמין פיזית או רוחנית? אני מקריאה לכם מה הוא כתב, אני לא יודע. איזה מסר חשוב לך שיעבירו בשמך בהתוועדות של ג' תמוז? זה המסר שהוא כתב. לשמור על שמירת שבת, ועל פשוט שכולם יאהבו אחד את השני, זה הכי חשוב. ולכבוד למד שנים, 30 שנה, צריך שהרבה... שהוא חלק ממשיח, ייתן את האות להתגלות של משיח, וזה רק אם נשמור על שבת ואחדות. וואו. זאת הייתה התשובה שלו. ואז שאלו אותו, מה שלומך? כותב, אני לובש את הנשמה בהרבה הזדמנויות, והקלדה זו אחת מהן. באיזה עוד הזדמנויות? אז הוא כותב, בלימוד תורה ותפילה, בכוונה ובחלומות. זה ה... שלושת הקטעים שאני קיבלתי, אבל זה, קודם כל זה לא נכון לגבי המספר של, המספרים הם הפוכים לגמרי, יש הרבה יותר שומרי שבת מקפלניסטים, הרבה יותר אבל, הרבה יותר. הלוואי. הרבה, בלי שום ערך בכלל, כן, בלי שום ערך. הם נראים המונים, לא יודעת. לא, הם מצלמים, זה לא נכון. אתם צריכות הם לדעת, יראו קודם את כל צריך לדעת, הקפלניסטים, צריך לדעת ככה, קודם כל, לא כל, אבל הרבה שבאים לשם, פשוט מקבלים כסף על לבוא לשם, בין 750 שקל לפעם ל-1,000 שקל, תלוי אם זה באמצע השבוע או במוצאי שבת, מוצאי שבת מקבלים 1,000 שקל, אמצע השבוע מקבלים 750 שקל, על כל יום שבאים, יש הרבה אנשים שבכלל לא מאמינים במטרה, הם פשוט ניצבים בסרט, פשוט משלמים להם על זה, וצריך לדעת את זה. אז כאילו, אל תיבהלו. לא זה. דבר שני, מי שיהודי שמה, הנשמה שלו זועקת, הזעקה שלו מגיעה מהנשמה. הם רוצים בעצם משיח. זה חלק מהתהליך, גלית. זה לגמרי שזה חלק מהתהליך. אין ספק שזה חלק מהתהליך. טוב, אני רוצה שנראה עוד סרטון. רגע, אני פשוט פה הסתבכתי. גילת, על מי דיברת עכשיו? שמקבלים כסף. על הקפלניסטים. רגע, אני לא יודעת איך... אוי.
טוב, אני לא מצליחה. איפה שמרת אותו? בשולחן העבודה? לא, לא, לא משנה, זה נתקע לי שם איזה מסך. אני לא נכנס למי מממן את זה, זה לא העניין. העניין הוא שלא להיבהל. זה העניין. מי שיהודי שם, הנשמה שלו זועקת, כולם יעשו תשובה, הרבי אמר. כולם יעשו תשובה. גם רואים את זה קורה, עוד אחד ועוד אחד ועוד, כולם יעשו תשובה. זה לא, אין ברירה, גם והתשובה אנחנו נעשה שלהם תשובה. תהיה עוצמתית כשהיא מאוד. תגיע. יותר, הרבה יותר ממה שנראה לנו. אנחנו נקנה בהם. הם יהיו הרבנים שלנו. וואו, כי הלוואי. זדונות נהפכים להם בזכויות. יפה שבחרת דווקא בשאלה הזאת ולא שאלה פרטית. לא, אני לא שואלת שאלות פרטיות איזה, אבל פשוט חשבתי אולי נצליח לעזור קצת, אולי נצליח לעשות משהו, כי זה מתוך סבל, הם לא מגיע להם לסבול ככה. זה סבל נוראי להיות במקום הזה. זה נורא, זה גן עדן. אבל אמרת שהחושך הזה הוא בעצם אור. זה אור, אבל הם צריכים, בשביל לחלץ את האור מהחושך, מה אמרנו שצריך לעשות? להאמין שיש שם אור. זה העניין. הם צריכים להאמין או אנחנו? רגע, אני רוצה להבין. גם אנחנו וגם הם. זה לא משנה, אנחנו לא יותר טובים מאף אחד. זאת אומרת, לא, לגבי ההתנהלות שלהם. אם אנחנו יכולות לשנות את המצב על ידי שנאמין שזה אור. אוקיי. כן? שנסתכל על כל ההפגנות ונאמין שזה אור גדול שיורד. אז תקשיב, נגיד שהתחילו ההפגנות, כן? היה שנת עקל. לא יודעים אם זוכות את זה. זה היה שנת עקל. אז זה התחיל. ואז היה ברור שזה טוב, שזה שנת עקל. מה זה הקל? שנת עקל, שמתקהלים. הקל. עקל. אוקיי. כן. ואז היה מאוד מאוד ברור למה זה טוב, כי זה עקל. כאילו. אז מתקהלים, הם עושים את המצווה. וכשבן אדם עושה מצווה, הוא מתחבר לקדוש ברוך. אז ואז התחיל היה מטוב. ברור למה זה טוב. עכשיו, גם צריך כל אחת ואחת להבין שבתוך מה שנראה חושך גדול, מבחינתנו לפחות, יש הרבה אור. זאת אומרת, יצא מזה אור מאוד מאוד גדול, וצריך לדעת את זה. אנחנו עוד לא יודעים איך, אנחנו לא יודעים מה, אבל יצא מזה אור. פשוט, הכל נכנס לתוך המשבצת הזאת, שהמעטפה שמביאה אור, זה חושך. ככה זה. ככה זה. בינתיים זה רק מביא לנו פחד ממחלוקת נוספת. לא, אבל זה, אז לא, זה תלוי בנו. כל אחד תגיד, אז זה לא, זה לא, לא צריך למחלוקת מזה. לא צריך. ההפך, זה ייצור יותר טוב. אבל זה מה שהיה לפני 7 באוקטובר, וזה מה שהביא לנו את כל הרע שהיה אחר כך. אבל גם 7 באוקטובר, אנחנו יום אחד נסתכל על זה ונגיד, אותך השם כי ענפת בי. גם 7 באוקטובר הביא איתו גם הרבה טוב. הוא בצורה של רע, ובצורה של קשה, בצורה של שכול, בצורה של הרבה, הרבה, הרבה צורות, הרבה חושך, אבל בתוכו זה אור, זה קידם את הגאולה בכמה שנים. וואו. עכשיו גם צריך עוד פעם, אני כל הזמן אומרת לכם, התפיסה שלנו של חיים ומוות זה מעוות. מעוות. כי אנחנו תופסים חיים ומוות מתוך הפחד האישי שלנו. זאת אומרת, למה בן אדם כל כך שונא את המוות? כי זה משהו אישי, אנחנו נוגעים בדבר. עכשיו, אם נגיד, מישהו היה חסין ממוות, חסין, אין, הוא לא מת, והיו מסבירים לו את עניין החיים ומוות, אז הוא לא... הוא לא... אם היינו מסבירים לבן אדם כזה מה זה מוות, הוא לא היה מתפעל ממוות יותר. מוות זה לעבור לחדר השני. אתה נשאר חי, אתה פשוט לא באותו חדר. עכשיו, מה יקרה בגאולה? יפתחו את הדלת בין החדרים. צריך לתפוס את זה, צריך להבין את זה. מוות זה לא סוף. בכלל לא. זה מה שנקרא מעבר לעולם שכולו טוב? זה מה שנקרא, תראו, אני עוד פעם אגיד את זה, למרות שאני מרגישה שדיברתי על זה כבר יותר מדי, אבל אני אגיד את זה עוד פעם למי שלא זה. מה שנקרא האדם הוא בנוי מגוף ונשמה, זאת אומרת יש חלק גשמי ויש חלק רוחני. החלק הרוחני, הנשמה, אף פעם לא מתה. כן, זה ברור. אף פעם, אף פעם. החלק הגשמי אף פעם לא היה חי.
הוא תמיד מת. מה זה חיים? החיבור ביניהם. בין החלק הרוחני שתמיד חי, זה כמו חשמל ומקרר. המקרר אף פעם לא קירר. החשמל הוא, החיבור שלו עם החשמל יוצר את הקור. אז אין דבר כזה מוות באמת. כפי שאנחנו תופסים אותו, לפחות. יש ניתוק זמני בין הגוף והנשמה. הנשמה ממשיכה לחיות כרגיל, קצת פחות מוגבלת. הגוף אף פעם לא היה חי. אז לא קרה כלום, אין שינוי בעצם. אז צריך להבין את זה. עכשיו, תהליכים מסוימים קורים, תהליכים שמימיים מסוימים, קורים באמצעות החיבור והניתוק הזה של הנשמה והגוף. יש תהליכים כאלה שהקדוש ברוך הוא יוצר, בשביל, עכשיו, אני שמעתי את אחד הרבנים אומר, אני עוד פעם, אני לא סמכות להגיד אם הוא יודע או לא יודע, אני לא יודעת, הוא העלה רעיון שאני יכולה להתחבר אליו, אני לא יודעת אם אני צודקת או לא. הוא אומר שאותם נשמות של חיילים, צדיקים, קדושים, שנהרגו על קידוש השם, הם הגיעו לפה לעולם בשביל למות על קידוש השם. זאת אומרת, מלכתחילה הם באו לפה בשביל לחיות עד גיל 20, 21, 25, לא יודע, כל אותם צדיקים שזה, בשביל למסור נפש על קידוש השם, כי יש עניין במסירת נפש על קידוש השם. יש בזה עניין. זאת אומרת, יש נשמות שמתאבות לזה, ומבקשות את זה. זאת אומרת, אוקיי, תחכו לדור הזה והזה, הנשמות נמצאות שם למעלה, בתקלה או בכל מיני מקומות, והקדוש ברוך הוא אומר להם, אוקיי, יש לכם פרס. מה הפרס? למות על קידוש השם. זה פרס עצום בשביל נשמות. הוא אומר, יש לכם פרס למות על קידוש השם. כן, יהיה, מתי? בדור הזה והזה, אתם תרדו, תחיו 20 שנה ותמותו על קידוש השם. אז ההסתכלות שלנו על העניין היא בעייתית, כי אנחנו בחשיכה. אז מי מאיר לנו? הרבה. הוא מספר לנו מה קורה. זה סיפורים שהרבה סיפר פה בדבר מלכות. על, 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 על התאווה של הנשמות למות על קידוש השם. על, נראה לי רבי יוסף קארו, שביקש למות על קידוש השם, בגלל שהוא עבר עבירה. אז לקחו ממנו את הזכות הזאת, ובמקום זה נתנו לו לכתוב את שולחן ערוך. תקלטו את זה. והרבי מספר את זה, זה לא רעיון שלי. הרבי מספר שרבי יוסף קארו התאווה למות על קידוש השם, התאווה, והוא עבר איזושהי עבירה, ואז משם הם אמרו לו, בגלל שעברת את העבירה, אתה לא זכאי למות על קידוש השם, אין לך את הזכות הזאת יותר, במקום זה תכתוב את שולחן ערוך. שולחן ערוך! אז תקלטו את הסיטואציה, כאילו. רבי עקיבא אמר שהוא התאווה כל רימיו להגיע לרגע הזה של למות על קידוש השם. הרבה, הרבה טוב. אז אני, וואה וואה, פטפטנו ופטפטנו, וטוב, אנחנו בסעיף ג', דיברנו על, סיימנו אתמול באלוקות שבערך לבריאה ומתלבשת בבריאה, ואלוקות שלמעלה מהבריאה. אלוקות שבערך לבריאה זה מה שאנחנו מכירים, את עניין הממלא כל עלמין. מה זה ממלא כל עלמין? זה יעזור לנו להבין את העניין. ממלא כל עלמין זה דברים שנכנסים לאדם לפי הגודל של האדם. זאת אומרת, נגיד, ממלא כל עלמין זה כמו אוכל שבן אדם יכול לאכול, להכניס לתוכו דברים שבערך אליו. זאת אומרת, אני לא יכול לאכול פיל. אני יכול לאכול דברים בערך אליי. אז מה הבעיה עם הדבר הזה? מצד אחד זה מותאם לי באופן אישי. מצד שני, למה זה רע? כן, אבל לא מצליחה לעבור מסך. זה לא סובב על מין, סליחה. לא, אישי, לא. זה ממלא. אוכל זה ממלא. זה ממלא. ממלא זה משהו כאילו בגודל של היכולת שלנו. בדיוק. ומה זה סובב על מין? הסובב על מין ככל העולם. עוד לא הגענו, עוד לא הגענו. שנייה, אז הממלא לכל עלמין הוא בערך אליי. מה טוב בזה שזה בערך אליי? מה רע בזה שאני מוגבלת? זאת אומרת, זה תמיד בערך אליי. אז אם נגיד דבר שכל, כן? זה רק מה שאני יכולה לקלוט.
אז מה טוב בזה שאני יכולה לקלוט את זה? מה רע בזה? שאני מוגבלת. שאני, יש דברים שאני יכולה לקלוט כרגע, ויש דברים שאני לא יכולה לקלוט. אז יש בזה טוב ורע. לעומת זאת סובב כל עלמין, זה אור שלא מתחשב במקבל. לא מעניין אותו. זה כמו שמש. שמש מהירה. את בחוץ בים, את תשרפי. את בתוך הבית, את לא תקבלי אותה. זאת אומרת, כי היא לא מתחשבת. לא אכפת לה. את לא קשורה אליה. היא עושה את מה שהיא עושה, וזה לא מעניין אותה. מה טוב בזה? שהיא לא מוגבלת בכמות. מה רע בזה? שלא כולם יכולים לקבל את זה. לא כולם יכולים לקבל את זה. יש אנשים שלא מסוגלים לצאת לשמש. אז לא יכולים ליהנות. כי השמש לא מכוונת את עצמה שיהיה לך נעים. זה לא מעניין אותה. אם לא נעים לך, זה בעיה שלך. עכשיו, הקדוש ברוך הוא איתנו בשתי הקווים האלה. מצד אחד הוא מתייחס אלינו בממלא כל עלמין. הוא נותן לנו רק את הדברים שאנחנו יכולים לקבל. אור מסוים שמפעיל אותנו, שהוא בערך אלינו. זה מה שנקרא השגחה פרטית, כל הדברים, וזה ממלא כל עלמין. יש גם אור שהקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מצמצם את עצמי. זה סובב כל עלמין. אז זה לא יכול להיכנס לתוך העולם, העולם לא יכול להכיל את האור הזה. הוא אור מאוד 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 גבוה, זה היתרון שלו, זה אור מאוד גבוה. מצד שני, החיסרון שלו, שהכניסה שלו לעולם נראית כמו חושך. ואנחנו עכשיו מתחילים להבין שהחושך הוא מדרגה מאוד מאוד גבוהה. הוא מדרגה שסובב כל עלמין, אנחנו פשוט לא יודעים להכיל את האור הזה. לא יודעים להכיל אותו. עכשיו, תמוז זה אור מאוד גבוה. תבינו, תמוז זה אור מאוד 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 גבוה. זה חודש קשה. כי זה אור ממלא גילת, זה ממש חסד. זה מהצד החסד. אור ממלא זה מצד החסד, כי את יכולה לקבל אותו. כן. אבל האור היותר גבוה, את לא יכולה לקבל אותו בכלל. כן. אני מבקשת לא להגיד על חודש יום ההולדת שלי, קשה. האמת שזה גם יום הולדת שלי. אז יש לי מזל טוב אהובה שלי. מזל טוב גם לך. חודש מאתגר, שתינו, איך אומרים, סיירת מטכ"ל, בואי נגיד. גם הרב הרייץ איתנו, בסיירת. היינו רוצות, מה שנקרא, אבל יש רק בלחם וגם עליו רבים, כל אחד רוצה את הקשה. אז תברכו את כולם בעזרת השם. אני ביום הולדת שלי, בעזרת השם, אני מקווה שיהיה שיעור, ואז אנחנו נברך ביום הולדת עצמו. טוב, אנחנו לא נספיק לקרוא עוד סעיף לצערי הרב, אבל אני חושבת שמה שנאמר פה זה חשוב, ואני חושבת שבאמת זה עוזר לנו פשוט להיות בעקשנות, לחפש את הטוב. בעקשנות כמו הטבעת שאמרנו שנפלה, שהרבי התחיל את המכתב בעל כוחך אתה חי. זאת אומרת, אנחנו פה, אף אחד לא עובד בשבילנו, אנחנו עובדות בשביל הקדוש ברוך הוא, וזה העבודה שהוא רוצה מאיתנו. הוא רוצה שאנחנו נהיה בעקשנות, נראה את הטוב, ושבן אדם רואה את הטוב, הוא יכול לפעול טוב על אחרים. אי אפשר לפעול טוב על אחרים שרואים את הרע. אז אנשים גם מסתכלים עלייך, ואומרים לך, וואי, איך תמיד את רואה את הטוב, אני רוצה להיות כמותך, תלמדי אותי, ואז את יכולה ללמד אותם, איך לראות את הטוב. באמת, אנחנו צריכות להפיץ את המידע הזה. בכלל, אמרתי לכם, כל השיעורים במדרשייה פתוחים. תפרסמו את זה. לא בגלל שאנחנו צריכים את הפרסום הזה, אלא בגלל שאנחנו רוצים לעזור לעוד אנשים. תשלחו את הכישורים. וזהו, ואני מקווה שכולם כותבות פן היום, ויש לכם עכשיו שיעור עם אורלי, הלכה או על האמת שעכשיו זה התוועדות מיוחדת עם חני ליפש, השליחה של ערכים. היא גם המחנכת של הבת שלי. חני ליפש היא המחנכת של הבת שלי. איזה זכור. סליחה, גלעד, גלעד, סליחה, מכילה, מכילה משתכן, משתי הרבניות היקרות. רציתי שהשיעור של גלעד גם יהיה לעילוי נשמת בעלי כרגיל, יואל, ז'ילבר, בן פליקס ומרגו גומרה. אמן. ואני מקדישה את כל ההתוועדות הזאת. לכל חיילי צבא הגנה לישראל הקדושים, אמן, שבועים שיחזרו אלינו בריאים ושלמים, ועוד אמן. היום אמן, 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 אמ
גלעד, גם אם אפשר להתפלל לאפרים בן לילך, המצב שלו יחמיר, בן לילך חנה, זה משהו שאני מכירה. שיהיה רפואה שלמה תכף ומיד ממש. אמן, אחותו עברה לידה שקטה לפני שנה, עכשיו היא בהיריון בחודש שמיני, וישועה צריכים פה. אמן, שיהיה הרבה ישועה לכל המשפחה. לעילוי נשמת יורם שרבי מחברון, מקריית ארבע, שליח חב"ד, אהוב ליבי, והרב היקר שלי יצחק ידגר, מהתנ"כים שגם נפטר בשנה הזאת, שליח הרבי. לעילוי נשמתם, בירידת נשמתם, תכף ומיד ממש. ובכלל שיהיה הכי חשוב לגאולה אמיתית והשלמה לכל עם ישראל, שנזכה עוד היום לעלות לבית המקדש בשירה או בשמחה, נשיר כל הדרך, אותך השם כי ענפת בי, ושנבנה לבית המקדש, ושנשמור על שמחה, כל הזמן. אמן, אני מבקשת שתתנו לי עליסה. עליזה בת אסתר, לא קוראים לה עליזה בת אסתר. עליזה בת אסתר, כן. שהיא תמיד אומרת שחי אדוננו.